אחד הארגונים החשובים ביותר בחיים האזרחיים שלנו ובחוויה הישראלית הוא ארגון הצלה. זה הביטוי היותר מוחשי לערבות הדדית, לרצון לסייע לאותם אנשים אשר הופכים לרגע לחסרי ישע או שהם חסרי ישע בגלל מצבם הגופני. יותר מכך, ארגון הצלה הוא גם גשר, גשר חשוב ביותר בין הציבור החילוני או אלה שלא שומרים תרי"ג מצוות לבין הציבור החרדי, קשר שבו בא לידי ביטוי במלוא מובן המילה, שכאשר אתה צריך וזקוק לעזרה, יש מי שנותן לך, תהיה אשר תהיה. וגם גוף שמביע את החוויה הישראלית והחוויה הירושלמית, כל מה שקשור לשיתוף פעולה בין אנשים, יהודים וערבים. אלה הם דברים שבאים כולם לידי ביטוי בארגון הזה, והתוצאה של ההצלחות שלהם מוכיחה עד כמה ארגון זה חשוב, לא רק מבחינת החוויה ומבחינת הגישור, אלא מבחינת הצלת חיי אדם הלכה למעשה. וכל המציל נפש אחת כאילו הציל עולם ומלואו. לא אמרתי כל המציל נפש אחת בישראל, אלא אמרתי כל המציל נפש אחת כאילו הציל עולם ומלואו. זה אנחנו יכולים לומר כאן בירושלים ובארץ ישראל, כי כולנו חיים כאן, ואתם ברוכים, שכן באמת צריכים לשאת על נס את מפעלכם מכל הבחינות. ובאתי הנה, התפעלתי, ראיתי וגם התרשמתי. איחוד הצלה משמש גם ביטוי של רעיון השירות הלאומי, או תרצו נקרא לזה השירות האזרחי, אם אנחנו מדברים על בני דודינו ערבים אזרחי מדינת ישראל. זה שירות שבא לידי ביטוי בכך שמי שלא הולך לצבא בגלל סיבות כאלה או אחרות, בעיקר בגלל אורח חיים, יכול למצוא את עצמו מעורב בדעת עם כל הבריות בצורך של הערבות ההדדית הקיימת בין אזרחי מדינת ישראל כולו ובין היהודים כולם. יהודים שגם מתחשבים בתושבים שאינם יהודים החיים בתוכם. הנה ביטוי לשירות לאומי, לשירות אזרחי, לילה ולילה. הבחורים פה עושים צבא תרתי משמע. עושים צבא במובן זה שהם משרתים את הציבור לילה ולילה. ובהחלט צריך לראות בזה גם כן אפשרות לבוא לידי ביטוי בכך שכולנו שותפים, שהשוויון בנטל בא לידי ביטוי גם בהגנה על הגבולות, גם בהגנה על ארצנו, וגם בהצלה של אותם אלה אשר נפגעים כתוצאה מפעולות כאלו אחרות או באורח חיים הרגיל. היו ברוכים.